אוקיי, ערב טוב. בואו נתחיל מצ'אט, תפתחו את הצ'אט ותכתבו בצ'אט אחד, האם אתם רואים ושומעים אותי? זה מאוד חשוב לדעת, תכתבו אחד, ספרה אחד, אם אתם רואים ושומעים אותי. אני רוצה לשמוע את הפידבק. בבקשה, יופי, מרים, לונה. אוקיי, דבורה, מצוין. דיה, דליה, דניאל, מצוין, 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 מצוין. יופי. אז ערב טוב לכולכם. אני סגרתי לכם את המיקרופונים כדי שלא יהיה רעש. אני בדקתי עכשיו, שמתי הקלטה. כל מצוין, אנחנו מקליטים את ההרצאה הזאת, במקרה שאנשים מסיבה כלשהי לא יכולים להגיע היום לשידור. הרצאה מאוד חשובה, מי שפעם ראשונה פה, גם מי שהיו פה בהרצאות שלי או נמצא בקורס שלי של ערכת בית ומשפחה, אני רוצה להזכיר שאני מארח אתכם באולפן שלי שהוא נקרא Aroma Tao Vision, זה בעצם חזון של ארומה דרך, התרגום ממילה סינית טאו זה דרך, דרך ותהליך בו זמני, הדרך החיצונית ותהליך הפנימי, שכל בן אדם מתפתח, מכיוון שאני במקור בעצם רופא נוירולוג בהכשרתי ולמדתי המון המון טכניקות של רפואה משלימה. אחת מהן זה פילוסופיה סינית עתיקה, קדומה, שעל הפילוסופיה הזאת בנויה כל השיטה של רפואה סינית. השיטה הזאת, הפילוסופיה הזאת, גם טכנולוגיה של החיים, היא נקראת טאו, דרך החיים, דרך והתהליך, שהיא בעצם, הפילוסופיה אומרת בקצרה, אני פשוט אעשה לכם תמצית של הפילוסופיה וטכנולוגיה שאני לומד ומלמד ברחבי הארץ וברחבי העולם, זה שבכל דבר אנחנו צריכים לפתח תועלת. מכל דבר, מכל מה שהוא נראה לנו בהתחלה משהו כאילו שלילי, אבל אנחנו צריכים למצוא תועלת בשביל מה אנחנו נתקלנו באיזושהי סיטואציה כזאת בחיים, ואנחנו צריכים לחפש פתרונות כדי להפוך את החסרונות ליתרונות ולקבל מזה תועלת. וזה אחד מהדברים החשובים ביותר שאנחנו לומדים, וכמובן על בסיס של המדע של רפואה קונבנציונלית ורפואה משלימה, אז אני ארומתרפיסט מוסמך יותר מ-25 שנה, אני עוסק ברפואה סינית, ברפואה משלימה, בהנחיה, בליווי, בקואוצ'ינג מנטלי. אני מלווה נבחרת ישראל אולימפית בהתעמלות אמנותית כדי לעזור להם להגיע למדליות, להישגים גדולים, וגם מלווה כל בן אדם שהוא מגיע בתור תלמיד שלי להגיע להצלחות בחיים. אז היום אנחנו נדבר על ארומה לייפסטייל, מה זה ארומה לייפסטייל, מה זה לחיות בתוך הארומה, ואני עכשיו אעלה את המצגת, ואנחנו נתחיל בעצם להתמקד בנושא. שנייה. זה אני מוריד, ואני עושה את ה... יופי. עכשיו אני אבקש בצ'אט לכתוב האם אתם רואים את השקפים. כן, תכתבו בצ'אט, תשימו שתיים, כן, שתיים, כן, רואים את השקפים, מצוין, יופי, מעולה, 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 טוב מאוד. אז רואים, אני עכשיו אחליף את השקף ותכתבו לי, תשימו פה שלוש, האם השקף התחלף, תשימו שלוש, אם השקף התחלף, מעולה, יופי. זהו, אז בזה אנחנו נסיים את ה... תקשורת, ואני אתחיל, אני אפתח את זה בגודל מלא. יופי. טוב, אז כמו שאני אמרתי, הנה אנחנו מתחילים מהשקף הראשון, הנה יש לנו פה מקום למנחים הבאים, היה לנו בשבוע שעבר, אירחתי פה באולפן את בת שבע עובדיה, שעשתה מצגת, הרצאה מצוינת, פשוט מעולה,
בתחום, והיום אני מעביר את זה בעצמי, ובשבוע הבא יש לנו רינת לוין, מומחית בשיטת פלדנקרייס, היא מעבירה את המצגת הזאת. אז המערכת לימודים שלנו, האקדמיה שלנו שאנחנו בנינו, זה איגור לרנר, החונך שלנו, הוא בנה את המערכת הזאת, ואנחנו כשותפים עובדים בתוך המערכת הזאת, שבימי שלישי, מ-7 עד 8:30, שעה וחצי, אנחנו כל שבוע מעבירים הרצאת מבוא, חשיפה, לקורסים בארומה לייפסטייל, ובינתיים מתגלגלים שני קורסים בתוך האקדמיה שלנו, נפתח כבר בעצם קורס השלישי בשפה הרוסית, אז הקורסים האלה זה ערכת בית ומשפחה, קורס אחד, שאני מעביר אותו, התחלתי אותו ביום ראשון, וקורס השני זה ארומה ביזנס, איך בעצם כל בן אדם יכול לשפר את המצב הכלכלי שלו, בעזרת השמנים היתרים, גם מצב הבריאותי, גם מצב הכלכלי, גם מצב המקצועי שלו, גם מערכות יחסים שלו לשפר, וגם להגשים את עצמו. וזה בעצם הכיוון שמה שאנחנו מלמדים, עם הזמן שאנשים יעברו את ההכשרה הבסיסית בארומה ביזנס וארומה לייפסטייל, אני אחבר רק את המצלמה שלי כדי שלא יפריע, אני גם מציע לכם לכבות את המצלמות, כי מצלמות תופסות המון המון זיכרון בשטח של שידור ובמרחב של השידור, ואז כשאנחנו מכבים את המצלמות, וגם שחיביתי לכולכם את המיקרופונים חוץ ממני, אז השידור הולך יותר חלק, אז זה מומלץ, אוקיי? ואנחנו מתמקדים בשקפים. אז זהו, אז אני היום גם מערך וגם מרצה, אז כמו שאמרתי, נוירולוג בהכשרתי, מי שיצטרף עכשיו, מומחה ברפואה סינית ורפואת ספורט, בפסיכותרפיה ברפואת ספורט, ארומותרפיסט בעל ניסיון יותר מ-25 שנה, וגם עוזר לספורטאים של ספורט הישגי, במיוחד נבחרת אולימפית בהתעמלות אמנותית, להגיע להישגים ולהגיע למדליות. גם במצב של האימונים קשים, וגם בהתמודדויות בזמן התחרויות. אוקיי? אז אנחנו נלך הלאה. אז הנושא שלנו היום, שימוש בשמנים היתרים, שהוא כבר היה בימי הקדם, במצרים העתיקה, וביוון העתיקה, ברומא העתיקה, באודו, בסין, בצרפת, וגם כתוב בתנ"ך על כל השימושים במור ולבונה, זה ידוע שהשימוש בשמנים היתרים היה מזמן. אוקיי? המונח ארומותרפי הוא מונח די חדש, שאפילו זה אין 100 שנים למונח הזה, לוותק שלו, כי הוא נוצר, המונח הזה נוצר ב-1934, מאז שאחד מהכימאים קיבל את הקביעה במעבדה שלו ביד, ואז הוא הכניס את היד שלו לתוך הכלי עם הנוזל, ופתאום הכאב נעלם מהקביעה, ולמחרת הוא ראה שהתופעות של הקביעה נעלמו לחלוטין. ואז הוא הבין שזה היה שמן לבנדר, מאז הוא חקר את הנושא הזה, וב-1934 נוצר מונח ארומותרפיה, טיפול על ידי שמנים היתרים. והיום אנחנו נדבר יותר לעומק מה זה שמנים היתרים, ומה הם עושים לנו בחיים. אוקיי? אז הזכורים על השמנים היתרים, כמו שאמרנו, זה הם היו בתנ"ך. היפוקרטס, שהיה חי בין 370 ל-460 לפני הספירה, בעצם הוא אמר, היפוקרטס הוא האב של הרפואה המערבית, הוא מייסד של אסכולה, שבעצם היא נתנה, הולידה את כל הרפואה ובתי ספר לרפואה, הם התחילו הראשונים בעולם לכיוון של רפואה מערבית ממנו, אוקיי? אז הוא אמר שהמזון שלנו, הוא בעצם צריך להיות התרופה שלנו, ולא התרופה צריכה להיות המזון. וזה מה שקורה לצערנו. אז בעצם אנחנו צריכים לאכול בתוך כדי התהליך הזה שאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים לרפא את עצמנו. והדברים האלה הם צריכים, המקור שלהם, הם צריכים להיות מהטבע, אוקיי? עוד הרופא העתיק גם, אביסנה, אבן סינה, שהוא היה חי מ-980 עד 1037, אז הוא אמר שלא קיימות מחלות, חשכות מרפא, שבעצם אי אפשר לטפל בהם, יש רק
חוסר כוח רצון לטפל בזה, גם מצד של אנשים עצמם, וגם מצד של הרפואה, שלא תמיד מספיק ידע בשביל לטפל במחלה זו או אחרת, אוקיי? וזה מה שאנחנו נתקלים עכשיו, בדיוק בסיטואציה הזאת, שאומנם יש כוח רצון לטפל במגיפה, שפנדמיה שמתרחשת בכל העולם, אבל חסר עדיין ידע. מה צריך לעשות, ואין תרופה, ואין חיסון, ואין אמצעים חוץ מבעצם הנחיות שמה שאנחנו צריכים לשמור עליהן, אז בעצם אנחנו צריכים כל אחד מאיתנו לפתח את המאגר של הידע כדי לחזק את הבריאות של כל אחד מאיתנו. אז הוא גם אמר שאין צמחים שאין בהם תועלת, קיים רק חוסר של ידע בעולם. בעצם בכל ההרצאות והסדנאות שלי אני אומר שרוב הבעיות שלנו, רוב הבעיות של האנושות בכלל, הן נמצאות בתוך הבורות. בורות באופן מוחלט, זאת אומרת שיש לנו, אנחנו חיים בעולם של המידע, ומידע מגיע מכל מיני מקומות, ועכשיו אנחנו כולנו בעצם ספוגים בפיסות של מידע מפה ושם, עיצות פה ועיצות משם, בפוסט כזה מפייסבוק וכתבה כזאת מגוגל ודברים כאלה מפה ושידור של השדרן מהטלוויזיה, אבל בסך הכל, בסך הכל אין לנו את המנגנון בנוי בתוכנו של ידע שיכול לסלק את הבורות שהיא קיימת. וזה מה שאנחנו בעצם חושבים עכשיו שמאוד רלוונטי בעולם שלנו עכשיו להעביר ידע עמוק לכמה שיותר אנשים. והידע הזה הוא צריך להיות עמוק, יסודי, מבוסס על מחקרים, מבוסס על המחקרים שעשו אותם במעבדות, באוניברסיטאות, וככה אנחנו צריכים להעביר את הידע, להביא את הידע ליכולת קליטה לכל בן אדם, כדי שכל בן אדם יתחיל ללמוד מה זה להיות בריא, מה זה להיות מאוזן, מה זה להיות יציב רגשית, ומה זה להיות בן אדם מצליח. וזה מה שאנחנו לקחנו על עצמנו, הרמנו את הכפפה, ולקחנו על עצמנו כצוות של המנחים, להעביר את הידע לכמה שיותר אנשים. וזה ממש ממש חשוב. Okay? זה הסיבה שאני פה ואתם פה, ואני ממש, יש לנו 39 אנשים, אני מברך אתכם על זה שאתם איתנו. נלך הלאה. אז מה הם בעצם השמנים היתרים שאנחנו נדבר עליהם? הם התרכובות ארומטיות טבעיות הנמצאות בזרעים, גבעולים, שורשים, פרחים, עלים ושרף העצים. מה הם עושים? שמנים היתרים הם מגינים על הצמחים ומקנים להם ריחות ייחודיים, וגם הם לוקחים את התפקיד בהאבקה, בהפצה, של הצמח הזה בשטח איפה שהצמח הזה גדל. כן? והשמנים האלה הם תמציות מצמחיים המבצעים תהליכים כימיים מסוימים. זאת אומרת, לכל מרכיב ביוכימי שיש בתוך צמח, יש תפקיד מסוים שהוא צריך לבצע. נלך הלאה. אז השמנים חיוניים הם בעצם מעבדה ביוכימית טבעית, שאיש שימשה את האנושות במשך יותר מ-6,000 שנה, ומדובר בחומרים נדיפים רב רכיבים מהצומח, שנוצרים בתהליך אבולוציה של התפתחות הצמחים. מה זה אומר? המשפט הזה אומר דבר מאוד פשוט. בכדור הארץ היו כמה פעמים בתקופות מסוימות שינויי אקלים, והצמח בשביל לשרוד, היה צריך ללמוד להסתגל לשינויים מאוד מאוד חדים של האקלים. והשמן נטרי, שהוא תמצית הנשמה של הצמח, הוא היה בעצם החומר שהיה עוזר לצמח להתמודד עם השינוי. דרך אגב, האנושות עכשיו, כמו גם העולם הצומח והעולם החי, אנושות עוברת עכשיו בתקופה הזאת מפברואר מרץ של השנה
אבולוציה אנושית. זאת אומרת שאין אומנם שינוי אקלים תוך שנה הזאת, 2020, אבל יש שינוי תודעתי, שינוי רגשי, שינוי בריאותי, שינוי כלכלי, שינוי חברתי, שינוי פשוט בלתי הפיך. זאת אומרת שאם אנחנו חושבים, אם אנחנו חושבים שאנחנו נחזור למה שהיינו קודם לפני תחילת 2020, זה טעות הכי גדולה שיכולה להיות אצל בן אדם. אנחנו לא נחזור למה שהיה. אנחנו נתעורר תוך עולם חדש. ובתוך עולם חדש אנחנו צריכים עכשיו, ברגע הזה, לעלות על ההזדמנות המטורפת הזאת, ללמוד כמה שיותר דברים שאנחנו יכולים לקלוט תוך זמן קצר הזה. וזה ממש ממש חשוב. להעמיק, להתעמק, לצלול לתוך הידע, לשאוב את הידע, לספוג את הידע בכל תא ותא בגוף, כדי להיות אנשים חדשים שעברו תהליך של האבולוציה תוך תקופה הזאת. ושמנים יתרים נספגים לחלוטין ברמה תאית, ביתרון העיקרי השפעה אינה על איבר בודד, אלא על כל מערכת בגוף. ברגע שבן אדם משתמש בצורה כלשהי בשמן איתרי, שמן איתרי משפיע על הרבה מערכות בגוף. אז השפעה היא רב מערכתית, רב שכבתית ורב מערכתית. כי ארומתרפיה בכלל, כמו שאחד מהמרצים וסופרים הכי גדולים בארומתרפיה, הוא אמר, ארומתרפיה זה טיפול רב שכבתי. כי הוא עוד עובד על כמה רמות, על כמה שכבות בגוף, מתחיל מהאור, מדרכי נשימה, וחודר יותר ויותר פנימה לכלי דם, לדם עצמו, למערכת העיכול ולכל שאר מערכות הגוף. השמנים איתרים הם לא ממכרים, הם לא מפריעים לאיזון התהליכים הפיזיולוגיים של הגוף. זאת אומרת ששמן איתרי עושה את העבודה שלו, הוא יוצא אחרי זה מהגוף, והוא עזר לגוף להתאזן בעצמו. נלך הלאה. ואנחנו מדברים על הפרויקט דוטר, אני לא מדבר על השמנים איתרים באופן כללי, למרות שאני כארומתרפיסט מוסמך, ועם הניסיון של 25 שנה, למדתי המון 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 חברות שמייצרות שמנים איתרים, והרבה מפעלים, ואני הכרתי אחד אחד, ותמיד אני חיפשתי, משהו שאני אהיה בטוח בו, שאני אקח את הבקבוק ואני יודע שאני יכול להשתמש בו באופן מוחלט, באופן בטוח, בלי שום חשש, ואני יודע מה יש בתוך הבקבוק. אז לפני 3 שנים התמזל מזלי, ואני יכול להגיד את זה ממש ממש בכנות, התמזל מזלי להכיר מיזם דוטרה. עכשיו, אין דברים במקריות. המקריות היא לא קיימת, זה צריך לכתוב את המילה מקרה ולקרוא את זה הפוך. אז בעצם המקרה, מקרה זה השם רקם. וזה בדיוק הוא רקם ככה, בצורה כזאת שאני טסתי במרץ לארצות הברית להשתלמות בשיטה טיפולית רוחנית עמוקה הווית שנקראת אופונופונו, שיטה עתיקה, ועברתי את ההסמכה ו... למנטור והילר בינלאומי בתחום הזה, ושם גם לימדו אותנו שארומתרפיה גם יכולה לעזור מאוד מאוד לתהליך של עלייה בתדר וריפוי של המחלות, ואז רק אמרו לנו שהשמנים איתרים הם צריכים להיות באיכות הכי הכי גבוהה. ואז כשאני חזרתי ארצה אחרי תקופה ממש קצרה, צלצלו אליי ידידים שלי של המון שנים, ג'וד ואורלי, והם סיפרו לי שלארץ הגיע מיזם דוטרה, חברה שמייצרת שמנים איתרים הכי טהורים בעולם, אז אני אמרתי, עכשיו תבוא אליי, עכשיו באותו רגע, כי אני מחכה לזה כבר 23 שנה, ו-22 שנה, זה 3 שנים אני כבר מאז שאני הכרתי. אז הם הגיעו ואני הרחתי את השמן לימון וטעמתי אותו, כי פעם ראשונה אני הכרתי בזה שאפשר שמנים איתרים לקחת פנימה, כי לימדו אותנו בקורסים בהתמחות השתלמויות בארומתרפיה שאסור לקחת שמן איתרי פנימה. לא הסבירו למה, אבל עכשיו אני הבנתי למה, אחרי שנים רבות ש...
שאף אחד מהספקים לא יודע מה יש לו בבקבוק, שם באיכו, איך זה מופק ומי עשה את זה. אז המיזם דוטרה הוא בעצם נוצר, הם יצרו, המייסדים יצרו אותו, את המיזם הזה לפני 12 שנה, ב-2008. מי שזוכר מה זה משמעות של 2008, 2008 זה היה משבר כלכלי עצום, בעיקר שהוא פגע בארצות הברית, והם לקחו על עצמם את האומץ לפתח את הפרויקט הזה של שמנים מטרים נקיים וטהורים ב-2008. וכולם אמרו להם, מה אתם השתגעתם? מי עושה, מי פותח עכשיו עסקים? הכל נסגר, אנשים נשארו בלי בית, בלי קורת גג, בלי כלום, בלי אוכל, איבדו את הבתים שלהם, ואתם עושים את זה. אז הם היו אנשים אמיצים, עד עכשיו הם אמיצים והם איתנו, ואז הם שרפו את הגשרים, הם הכינו את הבתים שלהם, דירות שלהם, והביאו כסף כדי ליצור את החברה. וזה בדיוק הדבר שמה שהם עשו. מתוך 12 שנה המיזם, חברת דוטרה, החברה המובילה עולמית בתחום של הספקה, ייצור והפצה של שמנים מטרים, דרך רשת עולמית, היא מספקת את השמנים מטרים לעשרה מיליון איש בעולם. זו מדינה שלמה, קוראים לזה דוטרה לנד אפילו. התרגום של מילה דוטרה זה מילים, שתי מילים לטיניות, לועזיות, שדו זה קיצור של דונום, זה מתנה, שי, וטרה זה אדמה, אז במלא כך דונום טרה, אז דוטרה זה קיצור של שתי מילים האלה, אז זה מתנת האדמה. מתנת האדמה, החברה פרטית ללא חובות, יותר ממיליארד דולר בנכסים, אנחנו פה מתכוונים לכל השטחים של הייצור ומפעלים ומשרדים ואת כל מה שיש, 3,600 עובדים בחברה בסניפים בכל העולם, ב-16 מדינות יש סניפים רשמיים, ובעוד כמה חודשים ייפתח סניף רשמי אצלנו בפתח תקווה, סניף דוטרה ישראל, ואנחנו עדיין כולנו בהכנות לאירוע הגדול הזה, וכל אחד הוא עושה את הפעולות שלו כדי לקדם את העניין הזה של הכניסה של דוטרה לישראל רשמית, OTG, on the ground, שאנחנו, יהיה לנו גם את המחסן גדול ועולם ההרצאות גדול ומרכז לפגישות עם האנשים שאנחנו רוצים שהם יהיו שותפים שלנו בתוך התהליך של שיפור הבריאות, מערכות יחסים ותחום הכלכלי. נלך הלאה. אם אתם שואלים שאלות עכשיו, אני לא אוכל לענות על כל שאלה, שאלות בסוף. אני מבטיח לכם שאני אענה לכם על כל השאלות, אפילו על אלה שלא שאלתם, אז בואו נזרום. אז בעצם מה היה הרעיון? הרעיון של קבלת שמנים מטרים, הוא היה כזה שצמח לא צריך להגיע למפעל, המפעל צריך להגיע לצמח. אוקיי? אז הם פתחו 47, זה עכשיו כבר 47 מפעלים בכל העולם, ששם מפיקים את השמן מהצמח שהוא גדל בארץ מוצא, צומח בארץ מוצא. אז פטיט גריין בפרגוואי, קרדמום בגוואטמלה, פרנקינסנס סומליה, לימון באיטליה, בסיציליה, מלילוקה, עץ התה באוסטרליה, אילן גילנק מדגסקר, ויתי וראיתי, לבנדר בולגריה, וכולי וכולי. 47 מפעלים, שבעצם השמנים מטרים גדלים שם, הנה אתם רואים פה בתמונה, בשקף, שדה ענק של לבנדר, וככה מפיקים ממש, המפעל נמצא ממש באיזשהו קצה של השדה, מיד קוטפים את הפרחים ומיד מביאים אותם למפעל, ובמפעל מייצרים את השמנים מטרים מצמח טרי. וזה מאוד הכרחי לתהליך של ייצור של השמן. אוקיי? אז ייחודיות השמנים מטרים של דוטרה, שהם היחידים בעולם הגיעו לדבר שהוא נקרא CPTG, שמנים מטרים עם סטנדרט CPTG, זה Certified Pure Therapeutic Grade, או Certified Pure Tested Grade, שהוא בדוק, שיש לו גם יעילות טיפולית, וגם תואר שהוא נקי לחלוטין. מה האפיונים? כמו שאמרתי, זה שמן טהור, שמנים מכילים אך ורק מרכיבים טבעיים,
צמחים לייצור נאספים מאזורים שמקורם טבעי, בטיחות, בדיקות מעבדה ובקרת איכות מבטיחות כי שמן הוא טהור ואותנטי, נטול זיהומים כימיים מזיקים. למשל, יש סיפור מרתק של אמילי רייט, אחת מהמייסדות של החברה, כשהיא דיברה בצרפת, כי בצרפת ובבולגריה מייצרים שמן לבנדר, והיא דיברה עם האנשים במפעל בצרפת שהם מייצרים שמנים אתרים, והם שאלו אותה, אמילי, תגידי, איזה שמן לבנדר את רוצה לקבל מלבנדר? שיש שם יותר חומר שהוא יותר לבנדין, או יותר חומרים שהם קצת יהיו בולטים בתוך השמן, אז היא אמרה להם, איזו שאלה, מה אתם שואלים אותי? אני רוצה שמן לבנדר של לבנדר. שום משחק עם החומרים מבחינה מעבדה ביוכימית, אני רוצה שכל המרכיבים שנמצאים בתוך הפרח לבנדר, ראיתם בשקף הקודם את השדה, אני רוצה שבבקבוק יהיה תכלס כל המרכיבים של לבנדר. ובכל שמן יש אלפי מרכיבים ביוכימיים שהם בעצם אפיונים של אותו שמן. נגיד, אם אנחנו מדברים על מנטה, מנטה חריפה, אוקיי? אז כולנו מכירים את זה ממנטול, אוקיי? מנטול שהוא נמצא בתוך מסטיק, בתוך משחת שיניים, בתוך כל מיני דברים. אז זה חומר שהוא עבר תהליך של הבידוד כזה, לבודד אותו, את החומר הזה, את המנטול, מצמח מנטה, עד ש... מעבדות כימיות התחילו לייצר את המנטול בלי שום מעורבות צמח ביצירת המנטול. עכשיו, שמן אתרי טהור הוא מכיל אותו שמן אתרי של מנטה חריפה, הוא מכיל אלפי מרכיבים חוץ ממנטול. אז בגלל זה תועלת היא מדהימה, והגוף מקבל את השמן הזה בברכה, כי אין לו שום בעיה עם השמן, כי הוא מקבל את זה בצורה טבעית, אוקיי? ודבר אחר, אחרון זה יעילות. שמנים עומדים בתקני איכות הגבוהים ביותר, והשפעתם על הגוף חזקה ובטוחה. זה גם בדיקות מעבדה, וגם בדיקות ומחקרים קליניים, בתוך המרפאות של הבתי חולים, ששייכים לאוניברסיטאות. נלך הלאה. אז הפרוטוקול, האיכות של תקן CPTG, הפרוטוקול מהווה אישור לכך שלא הוספו לשמן אתרי חומרים סינתטיים או מזהמים המזיקים לשמן אתרי, אשר יכולים להפחית את היעילות של השמן. אז זה רשימה קצרה, כל בקבוק עובר 54 בדיקות. אז באופן כללי, הנה אתם רואים ניתוח אורגנולפטי, ניתוח מיקרוביולוגי, כרומטוגרפיה גזים וספקטרוגרפיית מסה, וגם בדיקת, בסוף הבדיקת למתכות כבדות, כי מתכות כבדות עלולות לגרום לנזק עצום לכבד, לכליות, ללב ולכל שאר מערכות. אז זה צריך לבדוק. זו הייתה הסיבה שתמיד אמרו לנו, אסור לקחת שמן אתרי פנימה, כי אף אחד לא ידע האם השמנים אתרים שמוכרים, כולל בתי מרקחת בחנויות טבע, אף ספק לא יכול להגיד שהשמנים אתרים הם עברו רשימות כאלה של הבדיקות, כי הדותר היחידה בעולם שהשקיע בזה מאמץ עצום לבנות מנגנון הבדיקה, מנגנון הייצור ומנגנון הבדיקה. דרך אגב, כל הבדיקות האלה הן בעצם נעשות על ידי מעבדה עצמאית חיצונית שלא שייכת בכלל לחברת דותרה, אז פה אנחנו מקבלים תוצאות אובייקטיביות, שבעצם חברה הזאת היא בודקת שאר חברות שלה, שמייצרות חומרים ארומטיים ושמנים אתרים, והיא נותנת בעצם המסקנה, התוצאות הכי הכי ניטרליות שיכולות להיות. זאת אומרת שאין שום ניגוד אינטרסים כלכליים בתוך קבלת התוצאה. אז בגלל זה CPTG זה התקן הייחודי שדותרה קיבלה. אוקיי? אז נלך הלאה. הנה אתם רואים את התמונה של המשרדים, מעבדות מודרניות, בצוות דותר יש למעלה מ-40 מדענים, מומחים מדעיים בכל מיני מקצועות, קבוצת ייעוץ רפואי, יועצים מדעיים ופרילנסרים שהיא משתפת פעולה איתם. אוקיי? וזה ממש ממש חשוב לדעת, שדיברנו על הנכסים, אז הנה זה נכסים של החברה,
הם בנו בעצמם את המשרדים האלה. הם לא סוחרים את המקומות, כאילו לא משלמים שכר דירה, זה שלהם. הם השקיעו את כל הכסף מכל התהליכים כדי לבנות את המשרדים האלה, והם ממשיכים לבנות יותר ויותר. הם סיימו עכשיו לבנות מרכז רפואי עצום, והם תרמו $5 מיליון לפתיחת בית חולים הראשון, זה מחלקה בעצם, בבית חולים סנט אליזבת, מחלקה של הדוטרה אינטגרטיב אונקולוגי סנטר, שזה בעצם מרכז האונקולוגי אינטגרטיבי הראשון בעולם, ודוטרה מממנת אותו עם הטיפול משולב של רפואה קונבנציונלית יחד עם שמנים אתרים, אז כימותרפיה, הקרנות, ניתוחים, הכל מלווים בארומתרפיה של דוטרה. אז גם רשת מרפאות שדוטרה פתחה, איפה שעובדים רופאים קונבנציונליים, שהם משלבים טיפול רגיל, קונבנציונלי רפואי, מערבי, יחד עם ארומתרפיה של דוטרה. וזה ייפתח בכל העולם, ואנחנו גם מקדמים את הפרויקט הזה, אני באופן אישי התחלתי את התהליך הזה, הרצאות בבתי חולים, כדי להביא את הדבר הזה לפה, לעשות את זה בארץ, אליך הלאה. אז מדע, רפואה ודוטרה. אז הנה, זה שיתוף פעולה עם ג'ונס הופקינס יוניברסיטי, האוניברסיטה עכשיו המפורסמת ביותר בתחום של מחקר של הקורונה, פנדמיה. ונדרבילט יוניברסיטי זה האוניברסיטה שיש לה מחלקות רפואיות, בתי חולים, וברוב המחלקות משתמשים בשמנים אתרים. שמנים אתרים מגיעים דרך מנהלי מחלקות ונכנסים למחקר קליני, לטיפול, וחדר של המחלקה לטיפול נמרץ, זה היה בפוקס ניוז בטלוויזיה בארצות הברית, כל בעצם המחלקה הזאת עובדת בשילוב עם שמנים אתרים, בדיפיוזרים, כדי ליצור אווירה נוחה ומרוכזת לעובדים ולמטופלים שמגיעים לשם. הרשימה היא ארוכה, זה פה ממש בקצה המזלג, אני מראה לכם את הרשימה, כי דוטרה משתפת פעולה עם 140 אוניברסיטאות, מכללות ומעבדות מחקר. ועקב העבודה הזאת, ב-17 ליוני השנה, חברת דוטרה הודיעה שהתקבלה בפה אחד על ידי כל החברי המועצה המתאמת כחברה מכון המחקר בינלאומי לחומרים ארומטיים, RIFM, שאירוע זה מראה כי חברת דוטרה לא רק היצרן הגדול ביותר של שמנים אתרים בדרגה טיפולית, אך גם כי הגישות בהן שהיא משתמשת בייצור שמנים אתרים, הם גם ישמשו בפיתוח תקני בטיחות לשימוש בחומרים ארומטיים בכלל. עכשיו, כדי שאתם תבינו בשפה פשוטה מה אמרתי עכשיו, כל חומר ארומטי שאנחנו משתמשים בו, אתם נכנסים לסופר פארם, לסופר, אתם קונים קרם, אתם קונים בוסם, אתם קונים איזושהי משחה, שבהם נמצאים חומרים ארומטיים, אז המכון המחקר הזה, RIFM, הוא אחראי, הוא נותן חותמת של אישור לחומרים ארומטיים שמותר להכניס אותם לתרכובת הזאת של הקרם, של משחת שיניים, של כל דבר. ועכשיו חברת דוטרה היא בעצם חברה שהיא חבר בתוך המחקר הזה, וגם יש לה משקל של ההחלטה בתוך המכון המחקר הזה בינלאומי. אוקיי? אז אנחנו עובדים עם חברה מדעית לחלוטין, שכולה מבוססת על המדע. דוקטור חיל, אחד מהמייסדי החברה, שהוא אחראי על המדע ועל הפיתוח, אומר, דוטרה זאת חברה של מדע. אז בעצם מה שאנחנו עוסקים, אנחנו כולנו עוסקים במדע, וכולנו מעבירים את המדע, וכולנו משתפים את המדע עם כל האנשים, כדי להקטין את הבורות. קודם כל, בתחום הבריאות. כי זה דבר שאנחנו צריכים כולנו להתגייס, וללמוד את זה ולעזור לאנשים, ללמוד את המדע של הבריאות. ככה אני פשוט קורא לזה, מדע של הבריאות. ובן אדם בשביל להיות בריא, הוא צריך ללמוד את המדע. כי אחרת הוא יסמוך רק על הרפואה, וזה נחמד, אבל עכשיו אנחנו רואים שאנחנו נמצאים במצב הזה, שהרפואה נמצאת במשבר, והמצב של התחלואה כל כך גדול, שאנחנו כבר שכחנו מהמחלות האחרות, כאילו הן לא קיימות, יש רק קורונה בעולם.
וזה מה שצריך לעשות, זה צריך ללמוד להיות בריאים. בכל ההרצאות ובקורסים שלי אני לא מלמד לרפא ולטפל. חד משמעי, זה לא הכיוון. אני לא מלמד לטפל ולרפא, למרות שיש לי קליניקה, ואני מטפל באנשים בעזרת הרפואה המשלימה, דיקור סיני, שילוב עם ארומתרפיה, דברים אחרים, סדנאות, ליווי פרטני, אבל בקורסים אני לא מלמד לטפל, אני מלמד להיות בריאים. פשוט תיקחו את זה כפואנטה, את הכיוון מה שאני עושה. ובקבוצות של הקורסים שאני מלמד, אני אבקש, אל תשאלו אותי על שאלות כאלה, איך לטפל במחלה כזו או אחרת, זה לא הכיוון. יש אפליקציה שאני ממליץ עליה, ששם יש כל הפרוטוקולים שנוצרו במחלקות קליניות בשיתוף פעולה עם דוטרה, ושם תשתמשו על אחריותכם לטיפול של עצמכם. אל תנסו לטפל באחרים, כי על זה צריך להיות ביטוח והסמכה כמטפל ושאר דברים. אוקיי? אני חושב שאני עברתי את הנקודה הזאת, כי זה מאוד חשוב היה להגיד לכם את זה בפורום הזה של הרצאת מבוא, מכיוון שהרצאות חשיפה, הרצאות מבוא, הן בעצם, הרצאות האלה מכניסות אתכם למנגנון של הקורסים, כדי שאחרי זה אתם תשתפו את אנשים אחרים, איך להיות בריאים. זה הכיוון. להיות בתוך המנגנון של ההבראה. זה הדבר. אוקיי? אז נלך הלאה. אז מה זה בעצם דוטרה בשבילנו? זה עצמאות, עצמאיות, שאנחנו, כל אחד מאיתנו, הופכים להיות אנשים עצמאים לחלוטין בתחום של הבריאות, בתחום של ההתפתחות, בתחום הכלכלי, מי שרוצה ללמוד את זה, לא כולם, דרך אגב, רוצים ללמוד את התחום הכלכלי, בתחום של ארומה לייפסטייל, אומרים, לא, מספיק לנו לשפר את הבריאות, כמו שאני תמיד, אני צוחק על בן אדם שהוא אומר, העיקר בריאות בזמן שהוא מדליק סיגריה, וזה הדבר עם הסיגריות בכלל, זה אנשים שמורידים את המסיכה כדי להדליק סיגריה, זה פשוט מטריף אותי, כי בן אדם שנמצא במסיכה כל הזמן, וזה אסור להוריד את המסיכה, מסיכה לפי ההנחיות, אז הוא מוריד את המסיכה לא בשביל ככה לשאוף את החמצן, אבל בשביל להכניס את הניקוטין ואת כל שאר 700 מרכיבים נוראים שנמצאים בתוך הסיגריה. אז בעצם בן אדם יכול גם להגיע לעצמאות כלכלית, אך ורק אם הוא מוכן ויש לו בעצם אחריות מלאה על התהליכים של לימודים, גם לפזר את הבורות בתחום של הפיתוח מקצועי וכלכלי. שזה גם קורס עצמו, שאני אלמד אותו מיד אחרי שאנחנו נסיים ללמד את הקבוצה הזאת שהתחלנו ביום ראשון, אחרי 5 מפגשים, 5 שבועות, נפתח מיד קורס של ארומה ביזנס, ששם אנחנו בעצם מסלקים את הבורות כלכלית, ומלמדים אנשים איך בעצם אפשר לבנות את המנגנון של ההכנסה מזה שבן אדם הופך להיות בריא במקום להיות חולה. ברוסית יש פתגם כזה מאוד מעניין, שהוא מוטב להיות בריא ועשיר מאשר אני וחולה. ואני ברוב המקרים כשאני מתחיל לדבר עם אנשים, אני לא רואה דווקא את זה שאנשים כשמציעים להם את ההזדמנות להיות בריאים, ואולי עשירים גם, אולי לשפר להם גם את המצב הכלכלי, אז הם מעדיפים להישאר בחלק השני של הפתגם, להישאר חולים ועניים. אז זה הבחירה, וזה בעצם המילה עצמאות, שהיא פה מובילה אותנו, כל המנגנון של דוטרה, כי דוטרה מלמדת אותנו הכל. גם מלמדת כלכלת הבית, איך בעצם להכניס את החיסכון בתוך הבית, לתוך הבית כדי להתקדם ולא לבזבז את הכסף, ולהיות יותר יעילים בתחום הכלכלי. כמו שמלמדים בבנקים, כלכלת הבית גם דוטרה מלמדת את זה. נלך הלאה. אז חוץ מהפעילות של יצירת השמנים ו בעצם הפצת ידע על השמנים בעולם, לדוטרה יש כמה פרויקטים מאוד גדולים, אחד מהם זה Healing Hands, זה פרויקט של העזרה ותרומה למדינות החלשות,
בניית, תרומה כספית גם, בבניית בתי ספר ובתי חולים וגני ילדים ומרכזים קהילתיים במניפל, באודו, באפריקה, באינדונזיה, בכל מיני מקומות בעולם. עזרה בעצם לאנשים, גם לילדים, שאלה שיש בעצם תעשייה שמוכרים את הבנות צעירות לזנות בכל מיני מקומות, ה-sex trafficking, שחברת דוטרה יש לה אנשים, קומנדו, שהם מלומדים לתפוס את המקומות האלה ולהגן על הילדים. ויש המון דברים, co-impact sourcing זה עזרה לחקלאים, שהם נכנסים להסכמים עם דוטרה ליצירת שמנים היתרים. בקיצור, המון המון פרויקטים מדהימים שכל אחד מאיתנו תורם לתוך הפרויקטים הזה האלה כדי לעזור לאנשים, אוקיי? אז אנחנו מגיעים לשאלה מאוד רלוונטית. אז בסדר, טוב, שמענו, דוקטור מיכל פה סיפר הרבה סיפורים יפים, אז מה יש לי פה לשמוע? למה באתי לי פה להרצאה הזאת ומבזבז פה שעה וחצי בערב במקום לראות איזשהו סרט? למה אני צריך שמנים מתירים? אז מי צריך שמנים מתירים בכלל? אוקיי? אז בואו נראה, מי צריך? אז קודם כל, ספורטאים ואנשים שמנהלים אורח חיים בריא ופעיל, פעילות גופנית. כמובן, ארומתרפיסטים מקצועיים ומומחים אחרים בתחום של רפואה משלימה, שבתוך הקליניקות שלהם הם מטפלים בשמנים מתירים, ואני מדגיש את זה, מטפלים מוסמכים, שמסמכים בארומתרפיה, מוסמכים במקצועות האחרות שעוברים גם הכשרה בארומתרפיה, הם יכולים לטפל בעזרת שמנים היתרים של דוטרה בקליניקה שלהם בלי שום בעיה, אוקיי? אנשים בתקופת הלחץ, פה לא מדברים בטיפול, אנחנו מדברים על אנשים עצמם, גם ספורטאים עצמם, אמהות ואבות עצמם, אנשים מבוגרים עצמם, ילדים ומתבגרים עצמם, שבעצם הם לומדים איך להשתמש בשמנים היתרים כדי להיות בריאים. בקיצור, כולם. כולם צריכים את השמנים היתרים, אוקיי? אז הנה, זו סדרה עכשיו של דוטרה, שהסלבריטאים ושחקני קולנוע, הם בעצם משתמשים המון בשמנים היתרים כדי לשפר את עצמם, וממש יש סדרה של הצילומים בכנסים מאוד גדולים, של דוטרה שהיו מכניסים 40 אלף איש לכנס, ועכשיו כנס וירטואלי היה, עקב ההנחיות הרפואיות, היה ל-100 אלף איש בעולם, Global Connection, ואז השחקנים האלה וסלדרים, הם מספרים איך הם משתמשים בשמנים היתרים ואיך זה עוזר להם בפעילות שלהם. אנחנו גם עכשיו עושים סדרת צילומים גם אצלנו, אני לא רוצה לעשות ספוילר פה, שבקרוב יהיו לנו המון אירועים גלובליים פה בעולם. בקיצור, יש לנו עתיד מבריק עם השמנים היתרים, עם אירועים שמתקרבים אלינו, אוקיי? אז מה בעצם השמנים היתרים עושים? הם נוגדי אביטות, הם משפרים עיכול ושימוש בארומה שף, שזה עוזר לנו בעצם להכין אוכל מאוד מאוד טעים, עם השמנים היתרים, גם אפייה, גם הכנת האוכל בבישולים ומשקאות, אנטיווירלי, אוקיי? אנטיבקטריאלי, ונוגדי דלקות ומשקי כאבים, אנטיפטרייתי ונוגדי לחץ. וזה בעצם תכונות העיקריות של השמנים היתרים. אז בעזרת שמנים היתרים אנחנו יכולים לשפר את העיכול ואת זרימת הדם, לטפל באור הפנים והגוף, לשפר מצב של מערכת נשימה, להקל על הכאבים בשרירים ומפרקים, לספק במהירות עזרה ותמיכה לאחרים, עם השמנים היתרים, יש לנו כלים שאני מלמד על זה בקורס, ולשפר מצב רוח והקלה על איומים סביבתיים, שזה ממש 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 רלוונטי בזמננו. נלך הלאה. אז מה רעיונות גלובליים שבעזרת שמנים היתרים, דוטרה כפרויקט, כמיזם, כחברה, מקדמים, ואנחנו מקדמים את הפרויקט הזה. אז ככה, שלושה תחומים יקרים, מניעת מחלות נגיפיות וחיטוי אוויר, שבעצם בטיהור וחיטוי מים מתעסקים כבר, אבל בטיהור אוויר אף אחד לא מתעסק, ואנחנו פה מקימים את הפרויקט, בתוך הפרויקט הזה טיהור
אוויר בתוך המרחבים סגורים כמו דירות ומשרדים, ומלמדים גם את החברות עד שכניסת הסגר, וגם עכשיו מכיוון שרוב האנשים עברו לבתים, ומקום העבודה של 80% מהעולם זה עכשיו בית, הנה אתם רואים עכשיו אני יושב ואני עובד, אני בבית, אני בבית וקליניקה אצלי זה גם משולב, ואני לא מקבל מטופלים עכשיו כמעט חודש לפי הנחיות, ואני עובד בזום, ונותן עזרה בזום, וייעוץ בזום, וטיפולים פרטניים בזום, והדרכות בזום, והרצאות בזום, וקורסים, אוקיי? אז מלמדים איך לעשות במרחב הבית חיטוי אוויר. זה אחד מהדברים החשובים ביותר. דרך אגב, מאוד חשוב לציין שתוך מחקרים גילו שהאזור הכי מזוהם זה אזור סגור. או שזה משרד או שזה בית, כי אם אנשים, ועכשיו בכוונה, אם לא יוצאים מהבית, אז רוב האנשים נמצאים בבית, אז זה צריך לעשות חיטוי אוויר, טיהור אוויר. ואנחנו יכולים לעשות את זה על ידי דיפיוזרים בבית. שתיים, ארומה עיצוב, אנטי סטרס, יוצר נוחות ונעימות בבית. חוץ מתיאור אוויר, שמנימטרים יכולים לספק לנו אווירה נוחה ונעימה. והשלוש, זה ארומה שף, אוכל טעים ובריא. ושלוש פעולות האלה שבלעדיהם בן אדם פשוט לא יכול לחיות, הוא מת במהירות. זה דבר ראשון, לאכול. בן אדם לא יכול לחיות בלי לאכול, נגיד, הוא מקסימום 20 יום הוא יכול, 25 יום לא לאכול, בלי לשתות 4, מקסימום 5 ימים, ובלי לנשום דקה וחצי, שמיומנים יכולים עד 3-4 דקות. אז כלומר, עלינו לחשוב מה אנחנו אוכלים, מה אנחנו שותים, ומה אנו נושמים. וזה מה שאנחנו, יש לנו פתרונות לכל הבעיות הכי עיקריות של האנושות. אז לנשום אוויר טהור, נקי ונעים, נטול וירוסים וחיידקים ופטריות וטיפילים, לאכול אוכל שבמקום תבלינים יבישים, שהם מתייבשים מהר ומאבדים את הארומה שלהם, אנחנו מכניסים לתוך הבישול שמנים מתרים, בכמות קטנה מאוד, זה גם חסכוני מאוד, אפשר לזרוק חופשי מהבית את כל התבלינים שיש במטבח, ולעבור לשמנים מתרים של דוטרה, ובעצם האווירה, מה אנחנו שותים, מה אנחנו אוכלים, ומה אנחנו נושמים, והאווירה בבית, אוקיי? זהו, אז זה שלוש עובדות נהדרות על שמנים מתרים של דוטרה, אני מדבר אך ורק על דוטרה, אל תעיזו להשתמש בדברים מה שאני מלמד אתכם היום, לשמנים מתרים אחרים. זה אסור באופן מוחלט ועלול לגרום לנזק, כי אין תקן ואין אישורים. יותר יש אישורים של FDA כחומר בטיחותי, לא כתרופה, כי אסור להכריז על שמנים מתרים שהם תרופה, כי לתרופה יש תקן אחר של תרופות של FDA, אז התקן של FDA לשמנים מתרים של דוטרה כחומר בטיחותי לשימוש, אוקיי? ועל כל בקבוק יש סימן, האם זה לבליה, האם זה חיצוני, האם זה הערכה, ואנחנו יודעים בדיוק איזה שמן מותר מה לעשות איתו. יעילות, בעצם זה אז 100% טבעיים ובטוחים, יעילות משמשים כאמצעי מניעה, וחוסכים לנו כסף על התרופות ומוצרים נוספים, ואני שוב פעם אומר, זה לא מחליף תרופות, זה עוזר לבן אדם להיות כל כך בריא, שלא יהיה לו צורך בתרופות, שאם הוא קודם הוא לא לקח תרופות בכלל, ופתאום משהו מרגיש איזשהו אי נוחות בגוף, הוא מתחיל להשתמש בשמנים מתרים, והוא יכול להגיע למצב שלא יהיה לו צורך בתרופות. עוד הפעם, אנחנו אין לנו שום אחריות להגיד לאנשים שלוקח תרופות, תפסיק את התרופות ותעבור לשמנים מתרים, כי זה אסור באופן מוחלט, זה עושה רק רופא מטפל, ברגע שבן אדם אומר שאני מרגיש הרבה יותר טוב, הוא יכול להתחיל להשתמש בשמנים מתרים בשילוב עם התרופות. שוב פעם, זה בכל מקרה אינדיבידואלי, זה צריך לדעת מי מותר ומה מותר ולמי מותר ואיך מותר, אוקיי? אז פה זה לא לימודים בקורס, לא באופן כללי, כי אסור לעשות את זה,
אז החיסכון בתרופות ומוצרים נוספים זה שבן אדם הופך להיות בריא, והוא חוסה גם בזה כסף. אוקיי? אני גם אספר לכם עוד, אם יהיה לנו זמן, איך בעצם להיות בריא ולחסוך כסף בו זמנים. אז העובדה הראשונה לגבי שמנים מטרים שהם טבעיים ב-100%, והם חזקים יותר פי 50 עד פי 70 מעשבי טיבול, אוקיי? מהצמחים. לשמנים לא נוסף דבר ושום דבר לא הוסר מהשמן הזה, אין תופעות לוואי, הם לא ממכרים, הם כולם יכולים לשמש גם ילדים וגם קשישים, והם מחזקים את המערכת החיסונית, תומכים בה, ומשפרים לנו את המצב רוח שמאוד רלוונטי בזמננו. אוקיי, אנחנו מגיעים עכשיו לדבר מאוד מאוד חשוב. שמנים מטרים, כמו שאמרתי, העוצמה שלהם פי 50-70 מהצמחים, הם נספגים, מגיעים למוח תוך 22 שניות, תבינו, 22 שניות שמן מטרי נכנס לתוך המוח, תוך 2 דקות הם נכנסים לזרם הדם בשימוש חיצוני, אנחנו מרחנו את זה לכף היד, נגיד שמן מנטה, אחרי 2 דקות יש לנו בפה טעם של מנטה. עם דם זה יגיע לנו למערכת העיכול, נספק דרך האור, ואנחנו מרגישים כאילו אנחנו שתינו משקה מנטה. במהלך 20 דקות הם משפיעים על כל תא ותא בגוף, במהלך 2.5 שעות עד 24-48 שעות הם יוצאים מהגוף, אחרי שהם עוברים מטאבוליזם ואיזון, מאזנים את הגוף. השמנים יותר מספקים תזונה בחמצן לתאים, שמאוד חשוב בזמננו, כי יש לנו חוסר חמצן בתאים ואנחנו צריכים את זה, אוקיי? נמצאים באינטראקציה עם הורמונים ואנזימים, מפעילים מנגנוני ויסות עצמי, מנטרלים את ההרעלה, מנקים את הגוף ברמה תאית, משפיעים על המערכת הלימבית שהיא אחראית על הרגשות ובריאות הנפש, והם בעלי השפעה קוסמטית, אנטי-אג'ינג, עוזרים לנו להוריד את לא את הגיל המספרי שלנו, הגיל של ההופעה החיצונית שלנו, אוקיי? להיראות הרבה יותר צעירים ולהרגיש הרבה יותר צעירים, שזה מאוד רלוונטי לכל בן אדם, אמנם לא לתינוק, אבל לכל בן אדם, להיראות יותר טוב ולהרגיש יותר טוב ולהרגיש את עצמו צעיר. העובדה השנייה לגבי שמנים מטרים, יעילות ושימוש למניעה, חיטוי אוויר, הפחתת סיכון למחלות זיהומיות ונגיפיות, שמנים מטרים חודרים לתא, וירוסים וטפילים הם נמצאים בתוך התאים, אז בגלל זה צריך להשתמש בשמן מטרי כדי שהוא יחדור ויהרוג את הווירוסים וטפילים בתוך התאים. שמנים מטרים הם מסיסים בשמן, בשומן, נחקרו הוכחות מדעיות ששמנים מטרים יעילים יותר מתרופות ללא מרשם, הם למעשה הורגים את החיידקים ויכולים לחדור לתוך התא ולהגיע לווירוסים באופן כללי, זה מה שאני רוצה להגיד לכם. בעצם הדבר אנטיסטרס מאוד מאוד חשוב, חיזוק הגוף כללי, עלייה בתגובת ההגנה ואנטיסטרס משפיעים על המצב הרוח, פסיכורגשי, ועל השיפור בכלל שינה ותחושה כללית. לדוגמה, טיפה אחת של שמן מנטה חריפה מחליפה 28 כוסות חליטת תה מנטה. אתם לוקחים, נגיד, כותפים את העלים של מנטה, שמים את זה לתוך הכוס למים חמים, אז אתם צריכים לשתות 28 כוסות של מנטה, אתם תקבלו אותה תועלת שאתם מקבלים מטיפה של שמן מטרי מנטה. זה לדוגמה עוצמה, אוקיי? אז הנה עלי מנטה, והנה זה המיקרוסקופ האלקטרוני, ואתם רואים את הבועות האלה, הצהובות, זה השמן מטרי, הוא נמצא שם, בתוך הבועות האלה. אז 3 דרכים שימוש הרצאה שלנו עד 8:30, תהיו סבלניים, יהיו המון המון דברים מרתקים עוד בדרך, אז תהיו איתנו עד הסוף, תישארו איתנו בערוץ, אוקיי? ממשיכים. 3 דרכים לשימוש בשמנים מטרים זה דרך ארומטית, דרך חיצונית, מריחה, ודרך פנימית.
דוטרה משתמשת בסמלים האלה, ואתם צריכים ללמוד לקרוא את הסמלים. A, aromatically, T זה topically, מריחה, ו-I זה internally, פנימי, שאנחנו משתמשים בשמן בלקיחה פנימה. לי כארומטרפיסט זה דבר חדש לחלוטין. 3 שנים אני בחוויה ממש בהתלהבות תואם את כל השמנים היתרים שמותרים לבליה שחלמתי לטעום אותם, ואז אני נהנה מכל רגע שאני יכול לעשות את הפעולה הזאת. נלך הלאה. אז שימוש בשמנים היתרים בדרך ארומטית, שאיפה, אפשר לגעת באף שלנו, ואתם יודעים שזה מערכת העצבית של חוש הריח, שדרך המערכת לימבית זה הפרודות של השמן נכנסות דרך מערות האף, מגיעות למערכת הלימבית דרך פיקת הריח, ותוך 22 שניות עושים לנו שינוי רגשי טוטלי, מרגשות שליליים לחיובים, מהירות הדחפים שנשלחים למוח על ידי קולטני הריח הגבוה ביותר, וזה המערכת הזאת עובדת ממש מצוין. דרך הערכה אנחנו יכולים להגיע להשפעה כמעט מיידית. שימוש בשמנים היתרים חיצוני, זה למרוח בכל מקום שאתם מרגישים מתח או אי נוחות, על הרקות בזמן שמרגישים לחץ בראש, כאבי ראש, ברגליים בתחושה כללית טובה, ומתי ניתן למרוח שמנים היתרים באופן מקומי, זה בעצם כשאתם רואים שבשמן כתוב T, topically, אנחנו משתמשים בזה. והשימוש השלישי הכי מעניין, שדוקטור היל, בעצם שהוא מוביל את התחום המחקרי, הוא אומר השימוש הפנימי, הוא נותן השפעה אחרת מהערכה ומהמריחה, הוא חודר לתוך הגוף ודרך מערכת העיכול, הוא עומד בשכבות עמוקות יותר. כמו שאני אמרתי לכם, שטיפול בארומתרפיה הוא טיפול רב שכבתי, כן? ואז זה בעצם השכבה העמוקה ביותר, היא מושפעת משמנים היתרים דרך לקיחה פנימה. אוקיי? יש הרבה אנשים בעולם שלנו שהם תטרנים, שהם איבדו חוש הריח. אז אמרו, טוב, אני לא יכול להריח את זה, אז בסדר, הוא יכול למרוח את זה, השמן ייכנס דרך כי הוא לא מגדיל בין הריחות, אוקיי? והוא יכול למרוח כדי להשפיע על הגוף דרך שמן היתרי, והוא גם יכול לבלוע את השמן היתרי, הוא יעשה את העבודה על השכבה. דרך אגב, יש לנו שמנים היתרים שיכולים לטפל בתטרנות ולהחזיר לבן אדם חוש הריח. והיו לי בפרקטיקה שלי המון מקרים שזה מאוד עזר. אוקיי? אז שימוש פנימי בבליה, מותרים רק שמנים היתרים של דוטרה CPTG, ורק אלה שיש להם תווית I, זה internally, שמותרים לבליה. אז ניתן להוסיף למים, לדבש, לכל סוגי המזון, קיימות גם כמוסות שאפשר לבלוע אותם, או לקחת כמוסה ריקה ולשים לשם שמן היתרי עם שמן זית ולבלוע את זה. ולמשל, שמן, כדוגמה, שמן היתרי לימון, תומך במערכת החיסונית שלנו, משפרת מצב רוח, ריכוז, מבצע ניקוי, עדין של הגוף. אוקיי? ובטיחות. ועד שימוש בשמנים היתרים אנחנו צריכים, למרות התקן CPTG, למרות הבטיחות, אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש נכון בשמנים היתרים. יש להימנע מנכניסה של שמן לעיניים, אוזניים, אף ואזורים רגישים, איפה שיש אפיטליום, עריריות. יש לדלל שמן היתרי כשהוא נכנס לתוך העין או אף, לא במים, אלא בשמן נסע. לדוגמה, שמן מופרד, קוקוס של דוטרה, הוא מיועד למטרה הזאת, אנחנו לומדים גם על זה קצת בקורס, ומריחה מומלץ בשמן קוקוס מופרד, כמו שאני אמרתי, אוקיי? אבל לא, בבליה, הוא לא מיועד לבליה, כדי לבלוע אנחנו משתמשים בשמן זית בתוך הכמוסה ריקה, אוקיי? אז שמן קוקוס מופרד רק לשימוש חיצוני, ורגישות האור, צריך לבדוק אם יש רגישות יתר, צריך לדלל, ועקבו אחרי כל ההוראות שימוש, שמופיעים על התווית של הבקבוק, והשתמשו בשמנים היתרים באופן חסכני, מינונים קטנים מאוד, טיפה אחת מספיקה כדי להשיג את האפקט טיפולי.
אז בעצם כשאני מדבר ששמנים יתרים הם חוסכים לנו את הכסף לבריאות שלנו, אז בבקבוק של 15 מיליליטר, שזה גודל הכי נפוץ במוצרים של דוטרה, 15 מיליליטר בבקבוק הם מכילים 300 טיפות. וגם התוקף של השמנים האלה 5 שנים, אז בעצם זה מאוד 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 חסכוני מבחינת הכסף. אוקיי? נלך הלאה. אז ביחד עם דוטרה אתם בעלים של הבריאות שלכם, אתם יכולים לעשות המון המון דברים לעצמכם ולמשפחה. עקב זה בעצם האקדמיה שלנו, האוניברסיטה של לימוד שעכשיו יצרנו, היא בעצם אקדמיה שמלמדת ממש שלבים. ידע על, נגיד ברמה של גן, ידע ברמה של בית ספר יסודי, ידע ברמה של חטיבת ביניים, תיכון, אוניברסיטה ואקדמיה. וזה בעצם מה שאנחנו מלמדים, ובגלל זה הקורס הוא מתחיל, כל המנגנון הלימודי הוא מתחיל מערכת בית ומשפחה, כדי ללמד אנשים יסודות של שימוש בארומה תרפיה, בארומה לייפסטייל, ואחרי זה כבר מרחיבים את הידע שלהם כדי ללמוד יותר ויותר דברים. אוקיי, עכשיו תסתכלו, בית ארומטי, בית דוטרי, זה בעצם בליין ראשון, אתם רואים בתמונה, יש את הבקבוקים של השמנים יתרים בודדים ותערובות, אבל פה מאחורה יש לנו, זה מה שרציתי להגיד לכם, שאמרתי, אני אלמד אתכם איך לחסוך את הכסף, אז בעצם אני מדבר פה על כל ההיגיינה של הבית, הכל. כביסה, חומר כביסה במקום אבקת כביסה, חומר כביסה של דוטרה שבקבוק הזה הוא מספיק ל-64 כביסות, אוקיי? 64 כביסות של חומר טבעי מבוסס על שמנים יתרים שמחזקים ותומכים במערכת החיסון. משחת שיניים חסכונית שמלבינה גם את השיניים ומבוססת על השמן אונגארד שהוא תומך במערכת החיסון. חומר מרוכז של ניקוי שמדללים במים ושוטפים את הכיור ואמבטיה ורצפה וכל זה נמצא אצלנו, אוקיי? עכשיו כל הדאודורנטים נמצאים אצלנו בדוטרה מבוססים על שמנים יתרים. שמפו, קונדישנר וסרום לחיזוק שרשי שיער על בסיס שמנים יתרים CPTG בדוטרה נמצאים אצלנו. כל הקרמים ואנטי אג'ינג וסרומים וניקוי פנים וספא שכל מה שאנחנו משתמשים, הכל נמצא על בסיס שמנים יתרים. זאת אומרת שמה שעשינו אחרי חודש של ההצטרפות למועדון של דוטרה, אנחנו זרקנו לפח השפע את כל מה שהיה לנו בהיגיינה של הבית, את כל החומרים כימיים שהם גורמים להצטברות, לצבירת הנזק בגוף ופגיעה ב-DNA ובתאים של הגוף, והחלפנו הכל בבית ב מוצרים שמכילים שמנים יתרים בתקן CPTG של דוטרה. אז בעצם זה נקרא מעבר לבית דוטרי, שבזה שלהשתמש בזה לא רק בעניין של התמיכה בבריאות, אך בעניין של תחזוקת הבית בכלל. ניקוי, ניקיון, שטיפה, עוד לא אמרתי סבון לגוף, וכל הדברים של טיפוח של הגוף, זאת אומרת שהכל. זאת אומרת, מקלחת, שירותים, מטבח, אמבטיה, הכל. זהו. אז נלך הלאה. אז עם אלה שמנים כדאי להתחיל, אז זה מה שאמרתי. ערכת בית ומשפחה, שעכשיו התחלנו ללמד בקורס ביום ראשון, ביום ראשון הבא, שיעור הבא, אנחנו מקליטים את השיעורים, מי שלא הספיק להצטרף לקורס, יש הזדמנות פז להצטרף עד יום ראשון, כמה שיותר מוקדם כדי לתפוס את המקום, יש לנו כבר 255 אנשים בקורס, ויש לנו כיתה ל-500 תלמידים, okay? אז 6 שמנים בודדים ו-4 תערובות שאנחנו מלמדים ב-Family Essential Kit, בערכת משפחה לבית, בית ארומטי, okay? ואני בקצרה, ממש בקצרה, אני אעבור על המרכיבים שיש לנו פה, okay? אז שמנים יתרים שאנחנו לומדים זה שמן לימון, ששמן לימון הוא הרכיב הניקוי פעיל, בבליה הוא תיאור הגוף, משפר עיכול ותורם לבריאות של מערכת נשימה,
מתאר אוויר, מנטרל ריחות ומנקה משטחים, חומר ניקוי טבעי לא רעיל לכל בית, זאת אומרת שלוקחים פשוט את האקונומיקה, זורקים לפח השפע ומביאים הביתה שמן לימון ומשתמשים בו, לניקוי של כיור, שיש, בתיה, כל מיני. לכל שמן יש מאפיינים רגשיים, לימון מסייע למיקוד וריכוז, מעורר ומעלה רמות האנרגיה ומרומם וממריץ, מצב רוח ותודה. הערכה, בליה, כל שלושה שימושים יש בזה. A, T and I, זאת אומרת, aromatically, topically ו-internally. Okay? רק להיזהר שמן פוטוסנסיטיבי, זאת אומרת שלא למרוח על האור ולצאת חשופים לשמש, במקום במיוחד איפה שמרחנו, 12 שעות, יכולים להיות קטמים, כי זה יכולה להיות פיגמנטציה. אוקיי? שמן לבנדר, מרגיע, מקל על כאבים, משפר שינה, מקל על כוויות, חתכים, כל העזרה ראשונה, גם מכות יבשות, שמן מדהים, רב, תכליתי, המון המון פעולות. פפרמינט, דיברנו על זה, מקל על כאבים, נוגד אביטות, משפר מערכת העיכול, מסייע לפתיחת דרכי הנשימה, מרענן חלל הפה, נותן לנו המון אנרגיה, עוזר להוריד חום, עושה פעולות נפלאות. עץ התה, מלילוקה, נוגד פטריות, נוגד דלקות, נוגד וירוסים, יש המון דברים שאנחנו לומדים על שמן עץ התה בקורס. אוקיי? אורגונה, שמן מאוד עוצמתי, מאוד חזק, שמירה טבעית על המערכת החיסון, מסייע בהגנה מפני וירוסים, נוגד פטריות בגוף, תומך בדרכי נשימה, מסייע במקרה של הרפס, משתמשים בו, שמן מאוד מאוד חם, מאוד צורב, משתמשים בו בזהירות רבה, אנחנו שמים בבית אצלנו 5-10 טיפות לליטר של שמן זית, מערבבים את זה בליטר של שמן זית ומטבלים סלטים עם השמן הזה, ואז הוא מטובל על ידי אורגונה, שמן זית, ואוכלים סלט, ואנחנו יודעים שתוך כדי אכילת סלט, אז זה מסייע בעצם לכל ההגנות ונגד פטריות ונגד קנדידה, משפר נשימה וכל הדברים האלה. נלך הלאה. לבונה, מלך השמנים, מסייע לשיפור חילוף חומרים בתאים, מקטין פגמי האור, מחזק מערכת החיסונית, בעל תכונות נוגדות וירוסים ופטריות, מהווה נוגד חמצון, פשוט שמן עצום, עצום, מכניס למצבי מדיטציה, התחברות לעולמות העליונים ומשהו מדהים. ידוע לנו בתור לבונה, שהיו מדליקים קטורת בבית המקדש, ואז נשאר לנו בזיכרון של ה-DNA שלנו כעם, נשאר לנו זיכרון על הלבונה שהדליקו אותם בזמן התפילות ביום כיפור. אז כל בן אדם שמריח פעם ראשונה את הלבונה של דוטרה, אומר, וואי, זה משהו מזכיר לי. זה מזכיר את הגלגולים הקודמים של לפני 3,000 שנה. אוקיי, אז תערובת נשימה, בריס אר, מקילה על ניקוי במערכת הנשימה, מרעננת את הנשימה, עוזרת בזמן החלפת עונות, מגינה מפני זיהומים ודלקות, מסייעת לכל העניין של המערכת נשימה, הכל. אז יש עלי דפנה, ננה חריפה, אקליפטוס, אצטה, לימון, רבינצרה והל, לא לבליה, שימוש חיצוני בלבד. תערובת אונגארד על המשמר, תערובת לתמיכה במערכת החיסון. מאוד אקטואלי בזמננו, כי הרבה מוצרים של היגיינה של הבית, הם מבוססים באופן מוחלט על תערובת אונגארד. גם נוזל כביסה, גם משחת שיניים, גם חומר מרוכז לניקוי, גם כל הסבונים, הכל הכל הכל, סבון ידיים, סבון גוף, הכל מבוסס על אונגארד. אז זה בעצם נמצאים בתערובת תפוז, תפוז בר הוא נקרא, ציפורן, קינמון, אקליפטוס, רוזמרין, אז משמש כבוסט, כתומך, חיזוק של מערכת החיסון, מתאר אוויר בצורה בלתי רגילה, מעלה מצב רוח וממריץ, אנטי דלקתי, נוגד פטריות, וניתן להשתמש כעזרה ראשונה לכאבי גרון. Okay? נלך הלאה, עוד מעט נשאר לנו. תערובת דיפ בלו,
תערובת משככת תאבים למפרקים שריריים של צוואר גף התחתון, הכל לא לבליה, שימוש חיצוני. הרבה אנשים בתקופה האחרונה, בהימצאות בתוך סגר, מרגישים כאבי גב, כאבי צוואר, כאבי מפרקים, ברכיים, כתפיים, מרפקים, ידיים, הכל, אגן. אז תערובת למריחה, מכילה קמפור, מנטה, אלקריזום, וינטר גרין, קמומיל גרמני, אילנג אילנג, חרצית כחולה ואוסמנטוס. תערובת מדהימה, אני משתמשתי המון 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 בתערובת הזאת לטיפול בספורטאים, בהכנה לתחרויות, באימונים. גם כל בן אדם שהוא מתאמן, ואין ברירה עכשיו בלי להתאמן, אנחנו לא נצא אחרי שיהיה אישור לצאת, לא נצא פשוט מהדלת, אנחנו לא נעבור דרך המשקוף. אז פעילות גופנית הכרחית, אכילה נכונה הכרחית, ואם יש כאבים עקב פעילות גופנית, אז למרוח תערובת דיבלום. בתערובת האחרונה בתוך הערכת משפחה, זה תערובת שמשפרת עיכול. תמיכה במערכת העיכול עוזרת גם להליכה. אז שמנים בתערובת ג'ינג'ר, מנטה, נאנה, כוסברה, אניס, טרגון, זירי כמון, גם הרעלת קיבה, גם שלשולים, גם עצירויות, גם נפיחות בטן, גזים, דיוקים, צרבת, כל התופעות שיש. דייג'סט זה נוזן ג'סט, יש לו שני שמות. אוקיי, אז משתמשים בה. אז בעצם, הנה, פה אתם רואים תחילת הקורס, שזה התחיל, ויש פה כנראה אנשים שהם נמצאים בקורס אצלנו. אז התחלנו ב-11 לאוקטובר, אז מי שפספס שיעור הקודם יכול לקבל הקלטה ולהצטרף לקורס לשיעור שני, לא למשוך עם זה יותר זמן ולא להצטרף בשיעור חמישי, כי זה חבל לפספס, כי נוצרת אנרגיה שיושבים בקורס 200 ויותר אנשים ונוצרת אנרגיה ריפוי עוצמתית מדהימה, אז חבל לפספס את החוויה הזאת. ולהיות בקורס זה ממש ממש מומלץ, אוקיי? וזהו בעצם, הקורס הזה או עלות של הקורס $200, ואתם מקבלים את הקורס הזה במתנה, ברכישת ערכת משפחה, כי אין טעם להיכנס לקורס, מי שאין לו ערכת משפחה, כי זה קורס לא תיאורטי, זה קורס פרקטי, שאני נותן שיעורי בית אחרי כל שיעור, ואני בודק מה האנשים עשו עם זה, ומה החוויות האישיות שלהם, ומקבלים משוב מכל אחד מה הוא עשה עם השמנים מטרים ותערובות שיש בערכה, אז אין טעם להיכנס לקורס, ואנחנו לא מרשים להיכנס לאף בן אדם לקורס, כי אם שהוא לא רכש ערכת משפחה, וזה ממש ממש חשוב לקחת את זה בחשבון, אוקיי? אז הוא מקבל קורס במתנה, ויש עוד בונוס נוסף, מי שנרשם לקורס, ערכת משפחה, ערכת בית ומשפחה, ועובר את הקורס, יש לו זכות לעוד קורס במתנה, אבל זה לא לכולם, זה קורס ארומה ביזנס, לקורס הזה מתקבלים רק אנשים שהם רוצים, שהם מכריזים, הם מכריזים בעצמם, שהם הולכים ברצינות לקורס של ארומה ביזנס, זה קורס שדורש לקיחת אחריות. עכשיו, זה לא התחייבות כלכלית פה, כי אופציה קיימת לכולם, אבל הקורס הזה לא לכולם, זאת אומרת לא כל אחד יבחר את זה, כי לא לכל אחד זה מתאים את זה, כי צריך לעמוד במשימות ולעשות שיעורי בית ולעשות כל הדברים האלה, כמו גם לשפר את הבריאות, לטפל במשבר הבריאותי, אז בקורס של ארומה ביזנס אנחנו לומדים איך מטפלים במשבר הכלכלי, אוקיי? אז זה החלטה ויש סינון, אני אדבר עם כולם ואני אבדוק, למי זה מתאים ולמי זה לא מתאים, אז הוא לא צריך את הקורס הזה. הוא יכול לקבל, יש לו זכות, אבל אין צורך. אוקיי? זהו בסך הכל. אז להיפתח בהזדמנות אדירה, לשנות את החיים שלכם לטובה, קודם כל לשפר את הבריאות, כי מתחילים מזה. כל שאר דברים. אז תפנו לבן אדם שהוא יעזור לכם לרכוש את הערכת המשפחה בהנחה של 25%, תפנו לבן אדם שהזמין אתכם היום להרצאה, ואני מחכה לכם בקבוצה סגורה של הקורס של ערכת משפחה, ששיעור שני הוא יהיה ביום ראשון הבא,
בשבע בערב אני סוגר את המצגת, אני פותח את המצלמה שלי, אוקיי, ואני פותח את הצ'אט, אוקיי, שנייה, יופי. אוקיי, יש פה שאלה, אם זה טיפה אחת 28 כוסות, אוקיי, אז זה לא חזק מדי, אנחנו הכל מלמדים בקורס. מה חזק, מה לא חזק, ואיך להשתמש נכון כדי להגיע למקסימום. תודה תמר. אוקיי, יופי. אז זהו, אז יהיו שאלות, אתם תפנו דרך אנשים שהזמינו אתכם, תהיו איתנו בקשר. כמו שאנחנו אומרים, אל תעבירו ערוץ, תישארו בערוץ שלנו. זה הטלוויזיה המומלצת, אני יכול להמליץ לכם בחום על הערוץ שלנו, וללמוד ממנו איך בעצם להיות בריאים. יופי. טוב, תודה מרגלית. תודה, תודה. יופי. מצוין. אז מי שמצטרף היום, מחר, יש לנו כמה ימים, היום, מחר יום רביעי, חמישי, שישי, אל תחכו עד לרגע האחרון, תעשו כמה שיותר מהר את הזמנת הערכה, כדי שיהיה לכם אפשרות במשהו להשתמש, ממש לדעת שיש לכם את הדברים, חומרים של ללמוד את זה, אוקיי? ונשאר לנו דבר ממש ממש קטן, ממש קטן, למי שיש כבר ערכה, למי שיש כבר ערכה, אוקיי? אני עכשיו אקליט את זה מחדש. זה שלוש דקות מה שנשאר לי להעביר לכם משהו, אוקיי? למי שיש ערכה, תיקחו את הבקבוק של שמן לימון. אני מראה לכם, לימון. תיקחו לכם בקבוק של שמן לימון, אוקיי? שנייה. אני אראה לכם מה אנחנו נעשה. תיקחו לכם בקבוק של שמן לימון. שלוש דקות, תרגיל האחרון שאנחנו עושים פה. אני שם הקלטה. יופי, אני מחבא את המצלמה כדי ש... לא, אני בינתיים לא יחבא, אני רוצה להראות מה עושים. אז אני לוקח את הבקבוק של שמן לימון. אני שם את הטיפה על כף היד. תעשו, למי שיש שמן לימון של ערכת משפחה של דוטרה, תשפשפו את הידיים. אוקיי. תשימו את הכפות הידיים ככה, קרוב לאף, אבל לא לאף עצמו, טיפה מרחק. יופי. עכשיו אני סוגר את המצלמה. למי שאין שמן בינתיים, דמיינו שיש לכם שמן לימון. תעצמו עיניים ותתחילו לנשום ולהריח למי שיש שמן לימון. למי שאין, פשוט תעשו נשימות עמוקות, ואנחנו נכנסים למדיטציה של שלוש דקות. תנשימו עמוק, תריחו את השמן, אוקיי? אני שם את המוזיקה, מתאימה לזה. ואנחנו נושמים עמוק, מריחים את השמן לימון. השמן הזה הוא מופק בסיציליה, באיטליה. תוך כדי שאתם מריחים את השמן, דמיינו לכם את הנופים של סיציליה, ים התיכון, עצי לימון. אתם מסתובבים שם ומכניסים פנימה את הריח של הטבע, ונהנים מכל רגע בזמן השאיפה. העיניים עצומות, שרירי פנים משוחררים לחלוטין, נושמים ריח של שמן לימון, ומחייכים. פה סגור, רק תרימו פינות הפה טיפונת כלפי מעלה, ותרגישו שאתם מחייכים. תרגישו את החיוך, חיוך קורן,
שאתם מפיצים את החיוך הזה לכל העולם כולו. תחושה מדהימה. תהנו מכל שנייה, תוך כדי הערכה, לשאוף את השמן לימון, ותרגישו שהחיוך הזה הוא מתפזר בכל הגוף, בגרון, בריאות, בקיבה, בתחול, בלבלב, בכל תא ותא בגוף. תנשימו עמוק, תרגישו את האנרגיה שהשמן לימון העניק לכם. נשימה עמוקה, ולאט לאט תפתחו את העיניים. יופי, סיימנו. תודה רבה לכם, נתראה בקורס. אין לי ספק שאתם איתנו בקורס. אנחנו נתראה ביום ראשון הבא, גם עם אלה שהתחילו, וגם לאלה שיהיו איתנו בהמשך הדרך. אז תפיצו את הבשורה לכמה שיותר אנשים, והמון הצלחה לכולם.